אנחנו נמצאים היום ביום תתווה וייר. תתווה וייר זה אחד מהימים שהרבי תמיד היה הולך לציון של הרבי הרייץ. הרבי היה נוהג ללכת פעמיים בחודש, בערב ראש חודש ובתתווה בחודש, קבוע כל השנים. הרבי היה לוקח איתו את המכתבים של כולם, והרבי היה מביא אותם לכאן, והתשובה הכי שכיחה שהרבי תמיד אומר, אזכיר על הציון. כל דבר שהיו נותנים לרבי, הרבי היה לוקח את זה כאן להתפעל על הציון. לא ראינו אצל אף אחד מהדמורים עד כדי כך פעמיים בחודש, לאחר מכן פעמיים בשבוע, לבוא להתפלל ועל כל עם ישראל כאן. השאלה נשאלת, לכאורה אפשר הרי להתפלל בכל מקום, ובטח הבית כנסת של הרבי ב-770, איפה שהרבי הרייץ היה 10 שנים, והרבי עצמו היה אומר, המעלה של הבית כנסת, שעשר שנים אדמו"ר הרייץ התפלל ולמד שם, ובכל זאת הרבי הגיע כאן לכאן התפלל, ועמד שעות על גבי שעות. אז אנחנו נלמד עכשיו שיחה שהרבי אמר בי' שבט, שהרבי הסביר מה המעלה שמתפללים בציון של הצדיק. האמת שאנחנו יודעים את זה כבר מכלב, שמשה רבינו שלח את עם ישראל שליחות את המרגלים, אז למרות שזה היה שליחות ממשה רבינו, בכל זאת כלב הלך להשתתח על קברי אבות. כלומר שהוא לא הסתפק בזה שמשה רבינו שלח אותו, הוא הבין שמתי שהוא ילך למקום שנמצא גוף של צדיק, האבות הקדושים, האימהות, זה ישמור עליו ביתר שאת. מדוע? נקודת העניין שהתכלית הכוונה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולמות עליונים זה כדי שיהודי נשמה בגוף יעשה את רצון השם. כלומר עולמות עליונים זה דבר רוחני גבוה, החיבור של נשמה וגוף זה התכלית הכוונה. שלכן נשמות למעלה ומלאכים למעלה מקשיבים למה שקורה כאן למטה. כי נשמה וגוף זה גילוי הכוח העצמי של אינסוף. כוונת הדברים, הקדוש ברוך הוא נושא הפכים. נשמה זה דבר רוחני, גוף זה דבר גשמי. נשמה וגוף שיכולים לעבוד את השם ביחד, זה מראה את הכוח של האינסוף. זה שנשמות יכולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלי גוף, אין בזה חידוש. זה שגוף לבד לא יכול לעבוד, גם אין בזה חידוש. אבל זה שנשמה וגוף יכולים להתחבר עם השם בכל רגע ורגע, זה גילוי כוח האינסוף. אבל אצל אדם רגיל, לא תמיד הגוף מצליח לעבוד את השם כדרוש. לפעמים קורה שהגוף מסתיר על הנשמה. אבל אצל צדיקים, וצדיקים כאלו שכל המציאות שלהם הייתה, שהגוף שלהם היה כלי לאלוקות, אז בהם הושלם הכוונה של נתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. אצלנו אנחנו משתדלים עוד מצווה, עוד מעשה טוב, עוד מחשבה טובה. אז באותו רגע אדם גשמי עם פה גשמי, עם מוח גשמי, הוא חושב על הכוונה העליונה. אז נעשה פה חיבור של דבר מיוחד. אבל אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו 24 שעות נמצאים בזה. אבל צדיקים שהם מרכבה להשם, אז 24 שעות מתמלא בהם הכוונה האלוקית שהקדוש ברוך הוא מתגלה כאן בעולם. אז זה המעלה של צדיק. עכשיו גוף של צדיק זה גוף גשמי, שהגוף הזה כל עניינו היה לגלות את תכלית הכוונה. לא היה לו שום עניין לכשעצמו. אז הנשמה שלו, אין שאלה, זה נשמה מעולם האצילות. אבל הגוף שלו, המעלה שבגוף גשמי, שאכל ושתה וישן וחי כאחד האדם, הוא זיכך ובירר את הגוף שלו, שכל הגוף היה בשביל הרצון האלוקי. לכן להתחבר לצדיק נשמה בלי גוף, זה כמו להתחבר לגן עדן. גוף של צדיק שבו התמלא הכוונה העליונה בשלמות, שכל עניינו היה קדוש ברוך הוא עם ישראל, גילוי השכינה, אז דרך הגוף הזה יש מעלה נפלאה. וזה הסוד של השתתחות על קברי צדיקים, שהולכים למקום שהגוף של הצדיק נמצא, והגוף הזה הוא מרכבה כל כולו לאלוקות. זה דבר שאנחנו לא מוצאים את זה אצל אדם רגיל, כל אדם יכול להגיד, היה לי עוד כמה רגעים ועוד כמה רגעים, האדם לא יכול לומר, כל כולי זה היה בזה. אבל צדיק שלא פגם לגמרי, לכן כתוב שהגוף שלו שמור, כי זה משהו לא רגיל. כל מה שאדם צריך לשוב לאפר, מכיוון שהגוף לא היה מספיק מזוכח. אצל גוף של צדיק שהיה כולו מזוכח,
אז הוא נמצא באפר רק כדי לשמור על אלו שנמצאים לידו. כן, יש חיבור, הגוף שם נמצא. מסופר, יש ספר שנקרא ספר קבלה עמק המלך, שפעם בחברון, ביום כיפור, היה חסר להם עשיר למניין. זה היה שם אחד מגדולי המקובלים, קראו לו החסד אברהם, מקובל קדום. הוא אמר, מכיוון שהצדיקים במיטתם קוראים חיים, ויש צדיקים שבעצם הגוף שלהם לא פגם שום דבר, אין שום... נצרף את אברהם אבינו למניין. הם עשו מניין תשעה יחד עם אברהם אבינו. היה גם אצל אדמור הזקן ככה, בציון של אדמור הזקן, היה שנה אחת שלא היה חסר עשירי, ואחד מהחסידים צירף את אדמור הזקן למניין. כלומר, זה יחידי סגולה שהגוף שלהם היה כל כולו מרכבה וזכרות לאלוקות. אז אנחנו נמצאים במקום כזה מאוד מיוחד, שהרי בזה הנשמה כללית של הדור שלנו, ואנחנו קשורים איתו, תלמידים שלו, ואנחנו רואים את כל הפעולות שנעשים היום באמצעות הנשמה הכללית. אז כשנמצאים בכזה מקום, אז דבר קדוש מאוד. אני רוצה לספר משהו שהיה לפני כמה שנים, הרבי קיבל פנים, מכתבים, הוא אמר שהוא לוקח את זה לציון. אז הוא אמר שיש כאלו ששואלים, מביאים את הפנים על הציון, אבל לא מספיקים לקרוא את זה. אז איך אפשר מיד שיענו על מה שאתה כותב? הרבי אמר, אנחנו רואים בעולם הזה הגשמי שקומפיוטר, שאתה מזין אותו באיזה נתון, באותו רגע שהכנסת, אז כל הנתונים בקומפיוטר משתנים שהכנסת ברגע כממרה. זאת אומרת, עדיין לא הספיקו לקרוא את כל הנתונים, ברגע שנתת איזו הוראה מסוימת, אז כל הפעולות וכל הפונקציות משתנות. אמר הרבי, אם בנוגע לדומם, אנחנו רואים שמתי ששמים איזה נתון מסוים, אז נעשה שינויים בכל המכשירים שקשורים איתו על ידי פעולה קטנה, על אחת כמה וכמה שמתפללים וכותבים ושמים פתק על הציון של הנשיא הדור, אז באותו רגע הצדיק רואה את כל הדברים, כי זה עניין של כוח אלוקי. כי גם מתי שהוא היה בעולם הזה, אז הכוונה היה הנשמה שלו איך שהיא בגוף. נשמה שהיא נשמה מעולם האצילות, שזה נשמות כמו של רבי שמעון בר יוחאי, כמו של האבות, שהעולם הזה לא הסתיר עליהם לגמרי, וזה היה בתוך המציאות של הגוף. אז זאת אומרת, זה חיבור מיוחד מאוד של נשמה בגוף, זה מה שהרבי אמר, שמתי ששמים פתק ומבקשים, אז באותו רגע, מה שחשוב שכותבים פתק, אז יש לכתוב מה שמבקשים, כמו שהרבי אמר תמיד, שברכה זה גשמי ברכה. שיורד גשם צריכים לחרוש ולזרוע. אז תמיד הרבי היה מבקש שיוסיפו בתוך הפתק שמבקשים ברכה, על עניינים גשמיים, על עניינים רוחניים, המשפחה, על עם ישראל, תמיד לצרף איזו החלטה טובה. כי ברגע שהצדיק מגיע ומבקש על זה, אז כביכול הוא בא כמו עורך דין. הוא אומר, הנה, היהודי הזה קיבל על עצמו החלטה טובה, ואני כביכול מייצג אותו. הנה, הוא שילם על זה, הוא עשה איזה משהו. אז חוץ מזה שנוהגים לתת צדקה לפני זה, לפני שנכנסים, שזה נקרא דמי פן, דמי פדיון נפש, שהצדיק נותנים צדקה כדי שזה יהיה כיסוי על זה, אז גם ההחלטה טובה שאדם כותב, בשביל מה שאני מבקש, אני מקבל על עצמי איזו החלטה טובה, אם זה עניין של אמירת חיטת, שכדאי שלפני שנכנסים, להגיד את השיעור החומש היומי, ואת השיעור התניא היומי והתהילים מהספר המצוות, איזו החלטה מסוימת קטנה לכתוב אותה בתוך הפתק. מה זה חשוב לכתוב? כי אז זה דבר גשמי שהצדיק אומר, הנה, האדם הזה לא רק מבקש. הנה, יש כלי שהוא עשה לברכה. לא משנה אם הכלי הוא גדול או קטן, ברגע שעושים כלי, אז זה כלי להשראת הברכה. בואו נקרא בקצרה את השיחה כאן, מה הרבי מדבר על העניין של האוהל. זה מה שהרבי הסביר על האוהל של הרבי הרייץ, בחוברת עמוד 65. בעניין ההשתתחות על קברי צדיקים שנזכר בכמה מקומות בשס, ולהעיר גם עריכות השקלא וטוריא על פי נגלה דתורה בנוגע להיתר שנגעו הכהנים ללך על קברי צדיקים, שמזה מובן שההליכה על קברי צדיקים הוא עניין שגדלה מעלתו גם על פי נגלה דתורה, שלכן משתדלים למצוא היתר בנוגע לכהנים. אינו נוסף על מה שנתבאר בארוכה בקונטרסט ההשתתחות לאדמור האמצעי, וכן בדרוש הצמח צדק והאדמור, יש לבאר עוד עניין נעלה גם על פי נגלה. למרות שבדרך כלל כהנים נזרים לא להיכנס, אבל האח של אדמור הזקן עשה תקנה שזה נקרא אוהל זרוק, שברגע שהכהן הולך עם מחיצה של 10 טפחים, אז זה נקרא חציצה והוא יכול להיכנס. ובהרבה פוסקים חיפשו את הדרך איך גם כהנים יוכלו להיכנס.
מה זה כל כך חשוב? למרות שהוא כהן, גם שיבוא לציון של הצדיק, אז לכן אתם תראו בתוך האוהל יש מחיצה של 10 טפחים, כדי שהכהנים לא יכניסו את הראש בפנים, וגם שמובילים כהנים יש שם מחיצה של 10 טפחים, שזה נקרא אוהל. אנחנו רואים שעשו מאמצים הלכתיים, שגם כהנים שבפרשת השבוע, פרשת אמור נאמר, שכהן אסור להתאמה, אבל מכיוון שרוצים שהוא יזכה להיות בציון של הצדיק, אז סידרו לו שיוכל להיכנס על פי הלכה, שזה נקרא באוהל סגור, כדי שייכנס. פרק ב', ובהקדמה. בנוגע להשתתחות על קברי צדיקים ונשיאי חב"ד, נוחתם כבוד לא בארץ ישראל, אלא במקומות שונים בחוץ לארץ דווקא. ועל דרך זה מצינו בנשיא ומנהיג ישראל הראשון, משה רבינו. משה היה רואה צאן ישראל, שנשאר במדבר עד היום הזה, אף שכבר עברו יותר מג' אלפי שנה. עם המון צדיקים נמצאים בחוץ לארץ. מהבעל שם טוב ועד הרבי, כל הצדיקים נמצאים בחוץ לארץ. כל תלמידי הבעל שם טוב, נשיאי חב"ד בוודאי, משה רבינו גם. מה הסיבה שמשה רבינו נשאר בחוץ לארץ? הנה, בנוגע למשה רבינו, איתה במדרש תנחו, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, משה, באיזה פנים אתה מבקש לבוא לארץ? משה רבינו התחנן להיכנס. משל למה הדבר דומה לרועה אחד שיצא לראות צונו של מלך, ונשבט הצון, ביקש הרועה להיכנס לפלטרין של מלך. אמר לו המלך, יאמרו שאתה השבט הצון? אף כך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, שבחך הוא שהוצאת 60 ריבו וכבר תם במדבר, ואתה מכניס דור אחר? עכשיו יאמרו, אלא תהי בצידן ותבוא עמהן, שנאמר ויתר ראשי עם. המדרש אומר שהיה פעם רועה שהלך עם הצון ואת הצון שבו. אז הרועה ביקש, תכניסו אותי. אז אמרו לו, רגע, אבל הצון שלך לא נמצא, איך תיכנס אתה? אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, הדור שלך, דור המדבר, נשארו במדבר. אז איך אתה יכול לבקש להיכנס לארץ ישראל? זאת אומרת, רועה ישראל אמיתי, הוא לא אומר, לא הולך להיכנס לאיפה של נוח לו, מכיוון שהצון שלו נמצא עדיין בחול, אז הוא מוותר על היכולת שלו להיכנס. כלומר, משה רבינו יכל להתחנן להשם שיכניס אותו. הקדוש ברוך אמר לו, זה לא מתאים שהדור שלך יהיו במדבר ואתה תיכנס. עמוד הבא, משה רבינו מצד עצמו היה יכול לפעול שיכנס לארץ, אבל מה יהיה עם דור המדבר? ישאלו אצלו, אתה בעצמך נכנסת לארץ ישראל, ומה עשית עם 600,000 רגלי עם אשר בנוכי בקרבו שנשארו במדבר? זו הסיבה שבגללה נשאר משה רבינו במדבר. ולכן נאמר עליו, צדקת השם עשה ומשפטיו עם ישראל, שנשאר עם בני ישראל במדבר הגדול והנורא, נחש שכה והקרב וצמאון אשר אין מים, כדי שיוכל סוף סוף לקח עמו את צאן מרעיתו ולהיכנס עמם לארץ ישראל בגאולה העתידה. כלומר, זה שהנשיא נשאר עם הצאן, הוא אומר, כמו שאני פה ואני לא אעזוב אתכם ואתם בטוחים שאותי לא ישאירו פה, כי המקום שלי זה ארץ ישראל, אני נשאר איתכם דווקא בגלות, שתדעו שאני איתכם, ועד שלא יכניסו אתכם אני גם לא אכנס. משה רבינו אומר לדור המדבר, אתם דור של מתן תורה, אני לקחתי אתכם ערב רב, מסרתי את נפשי על עצמכם, אתם לא הכניסו אתכם לארץ ישראל, אני לא נכנס, ועד שלא יכניסו אתכם אני גם לא אכנס. אז זה מסירות נפש של משה רבינו שהוא נשאר במדבר. ולהוסיף, שמצינו על דרך זה אצל יעקב אבינו בחיר שבאבות, כאשר עשיו אמר ליעקב, ניסה ונלכה והלכה לנגדך, ישיב לו יעקב, הילדים רכים והצון ובקור עלות עליי ותפקו ומתו כל הצון. ולכן אני התנהלה לאיתי לרגל המלאכה עד אשר אבוא אל אדוני סעירה בימי המשיח שנאמר, ולו משיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו. כלומר, מצד שלמות עבודתו של יעקב של עצמו, היה יכול כבר אז להיות המעמד ומצב דביעת המשיח. ולו משיעים לשפוט את הר עשיו והייתה לשם הולוכה, אלא שהילדים טוען יעקב, אינם מוחדים עדיין לקבל את תורו של משיח, שכן להיותם רכים ולהיותם מבחינת צון ובקר, היינו שנשמותיהם מבחינת זרע באימה, שאין להם דעת, הכרה והרגשה באלוקות, הרי אם ימערו אותם ותפקום, אזי באמת הוא כל הצון, שתהיה אצלם כלות הנפש לאלוקות, כיוון שאינם יכולים לקבל בכלים, או שתהיה אצלם מיטה כפשוטה מצד שבירת הכלים, כיוון שעדיין אינם מוכנים לקבל אור המשיח. ובגלל זה נשאר הצדיק בגלות למשך כמה שנים, כדי שיוכל לקח עם רצון מריתו ולהביאם לימות המשיח. כתוב בוויכוח של יעקב ועשיו, אז יעקב אומר, אני כבר מוכן ללכת, כביכול. יעקב אבינו מצד הדרגה הרוחנית שלו היה מוכן. אבל הוא אומר, אם אני אלך, מה יהיה עם הילדים? אפילו אם אני אסחוב אותם לגאולה, הם לא יהיו כלים לגאולה.
אז יעקב אומר, אני נשאר עדיין, אני לא רוצה שהילדים לא יגיעו מוכנים, ועד שהם לא יהיו מוכנים, אני עדיין נשאר. כלומר, שהצדיק, כמו שאמרנו, שמשה רבינו נשאר בגלות, ככה יעקב אבינו מבחינה רוחנית אמר לעשיו, עשיו זה סמל של הקליפה, אני כבר מוכן, אבל חסר לי את הילדים, את הצון, שהם נקראים כביכול רכים, הם עדיין לא מוכנים, אז אני נשאר אצלהם. איפה שאתם רואים שיש פה שלוש נקודות, כל המקומות האלו הרבי מאוד בכה. עם השורה השנייה והשלישית, אתם רואים בהערה 8? איפה שיש שלוש נקודות, הרבי בכה מאוד. בהערה 8 מציינים לזה, כאן דיבר אדמו"ר בכל חנוק עם בכי. כל השיחה הזאת הרבי מאוד בכה. זאת אומרת, כביכול, הצדיק מצד עצמו היה ראוי להיכנס כבר, אבל מכיוון שיש לו אחריות על הדור, הוא נשאר. עכשיו הרבי מדבר בנוגע אלינו. עד כאן הוא דיבר בנוגע למשה רבינו ויעקב. פרק ה. אבל דרך זה בנוגע לכל מנהיג ונשיא ישראל בדורו. נשיא ישראל, מבלי הבט על מעמדו ומצבו מצד עצמו, מניח הוא את הכל על הצד. הוא מביט על צון מריתו. וכאשר צון מריתו נשאר בגלות, נשאר גם הוא בגלות, כדי שיוכל להמשיך ולשמש צינור וממוצע המחבר, שעל ידו יוכל יהודי לקשר את עצם הנשמה עם עצמות ומהות אינסוף ברוך הוא, שימשך מעצם החוכמה, בהערת החוכמה שבכל עברי הגוף. כמו שכתב רבינו הזקן. אומרת, הצדיק שם את עצמו על הצד, והוא אומר, אני אהיה צינור להם. אני אעזור להם במקום שהם נמצאים להיות צינור. זהו גם הביור על זה, שמנוחתם כבוד של נשיאי חב"ד במקומות שונים מחוץ לארץ. נוסף לכך שממתינים להיכנס לארץ בגאולה העתידה יחד עם צון מריתם. כדי, למה הם נשארו? כדי לעזור ולסייע בכל המצטרך לצון מריתם, להיותם נשמות כלליות, שהם שורשים לכל הנשמות הפרטיות שבדורם, שלכן בכוחם וביכולתם לסייע לנשמות הפרטיות, שכל אחד מהם הוא פרט שלהם, שלא בערך מאשר סיוע של מי שנשמתו אינה נשמה כללית. אז לכן כל הנשיאים נשארו דווקא בחוץ לארץ עם הצון שלהם, כדי לעזור להם במה שהם צריכים, להיות והם נשמה כללית, והם נשמות פרטיות, אז ככה הם עוזרים להם יותר מאשר נשמה אחרת. ומכיוון שרוב בני ישראל נמצאים בחוץ לארץ, גם היום, אז לכן הנשיא נמצא איפה שרוב בני ישראל נמצאים. איך נעזרים בנשיא שהוא נמצא באותו מקום? פרק ו', הוא בפרטיות יותר. העזר והסיוע של נשיא הדור לצון מריתו, שבשביל זה מנוחתו כבוד בגלות, איך זה קורה? נעשה על ידי זה שהולכים על הציון ומבקשים. מקום תופן ציון ומבית על כל המצטרך. ועוד ועיקר שבעת ההשתתחות מתקשרת היחידה עם היחיד. היחידה שיש בנשמה נפש, רוח נשמה חיה יחידה. יחידה זה עצם הנשמה. אז לכל אחד מאיתנו יש את עצם נשמתו שמתחברת עם הקדוש ברוך הוא שהוא יחיד. מתי שבאים לצדיק הזה שהוא צדיק יחיד, צדיק מיוחד. בעניין זה שמשתתחים על הציון מהווה נתינת כוח על כללות העבודה על ידי זה שממשיכים התעוררות שנעשית בעת ההשתתחות על כל הימים שלה אחרי זה שתפעל פעולתה בנוגע למחשבה, דיבור ומעשה שיהיו כדבאי למווה שזהו תכלית כל האדם ועל זה נאמר כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו ואת מתחברים עם הנשמה של הצדיק שהוא יחידה שבנשמה, עצם הנשמה, כמו נשמת כהן גדול, ואנחנו כולנו, יש לנו הערת הנשמה, שמתחברים לנשמה שלו, אז על ידי זה נהיה כוח כל השנה כולה, שנוכל להמשיך את אותו התעוררות רוחנית שיש ברגע של התעוררות עצם הנשמה, עם החיים הפרטיים. אתם רואים בהערה 22? על דבר התקשרות עם בחינת יחידה שבנפש, מובן ממכתב, שקודם הילוך על ציון של צדיק, ובפרט איש כללי, ובייחוד נשיא ישראל, צריכה להיות ההכנה בכל חמשת העניינים הנזכרים במאמר ההשתתחות לאדמו"ר האמצעי, הבן של אדמו"ר הזה, כן? ומתאימים לנפש רוח נשמה חיה יחידה של נפש כל אחד מישראל. יש מאמר שאדמו"ר האמצעי כתב בעריכות מה ההכנה? הכנה זה תורה ותפילה וגמח לפני שנים מתחברים לציון של הצדיק שבאים להתפלל. בפנים, יש להוסיף שעצם העובדה שמנוחתו כבוד של נשיא הדור בקירוב מקום מהווה עזר וסיוע בעבודה שבכל יום ויום. כשעה שהולכים על הציון, אזי העזר והסיוע הם בתוקף יותר. אבל גם בשעה, בעמוד הבא, שאין הולכים על הציון, אלא נמצאים בקירוב מקום,
ישנו עזר וסיוע מצד זה שיכולים להילך על הציון שנמצאים מקירוב מקום. על דרך מאמר הזל, אינו דומה מי שיש לו פת בסלו או למי שאין לו פת בסלו. כלומר, כשם שמי שיש לו פת בסלו אין מתווה כמי שאין לו, היינו שפת בסלו מהווה סיוע בעבודה להחליש התאווה, כן הוא בנידון דידן שהידיעה על דבר דרך העבודה, דעלך והשתתחות על ציונו של צדיק ונשיא הדור, מחלישה את תוקף ההתנגדות, העלמות וההסתרים דל האומת זה. כי גם הלאומת זה יודע שאם מתחזק בתוקף יותר מדי, אזי יתחזקו לעמוד נגדו גם על די השתתחות על הציון, דבר שיבטל את מציאותו לגמרי. כלומר, שהנפש הבאמית והיצע הרע יודע שאנחנו יכולים ללכת למקום כזה ששם אין מחשבות זרות, שם אתה נמצא עם עצם הנשמה שלך, בעצם נשמת הצדיק, אז עצם היכולת שיודעים שיש דבר כזה, אז היצע הרע אומר לו כדאי להתחיל איתו. האדם הזה קשור עם צדיק כזה שאצלו אין יצר הרע, כמו שלמדנו בתחילת התניא, אז למרות שאנחנו לא נמצאים באותו מדרגה, אבל ברגע שקשורים לאותו מעמד ומצב ובאים לאותו מקום, אז זה כבר מחליש את היצר הרע. אני קשור עם דבר ששם אין העלמות והסתרים, אני קשור עם נשמה כזאת שאצלה לא היו שום העלמות והסתרים. אז יהודי יודע שהוא קשור לזה, והוא בא להיות במקום, כמו שאמרנו, מקום גשמי, איפה שהגוף הזה היה כלי לעניין הזה, אז זה כבר מחליש אצלו את כל השייכות לעניינים בלתי רצויים. פרק הבא, ועוד עניין בעזר והסיוע של נשיא הדור, לצון מריתו, על ידי זה שמנוחתו כבוד בחוץ לארץ בסמיכות מקום עליהם, שפועל אצלם הקישור והחיבור עם ארץ ישראל. בהקדמה, מצינו שתפילה שעניינה בקשת צרכיו צריכה להיות קשורה עם המקום שעליו אומר הקדוש ברוך הוא, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. שלכן היה עומד בחוץ לארץ, יחזיר פניו כנגד ארץ ישראל, שנאמר והתפעלו אליך דרך ארצם, ויכוון גם כנגד ירושלים וכנגד המקדש, כנגד בית קודש הקודשים. זאת אומרת, יהודים מתפלל, צריך לכוון לארץ ישראל. אז לכאורה אנחנו נמצאים פה, באנו מארץ ישראל, אם אנחנו יכולים להיות בארץ ישראל, אז איזה עניין זה להיות פה, ולהיות מחובר עם ארץ ישראל, שאפשר להיות בארץ ישראל בעצמה. נראה עוד רגע. והסברה בזה על פי הידוע, שבחוץ לארץ נמשכים כל ההשפעות על ידי התלבשות בעין שרים. שאין גם בארץ ישראל, ארץ אשר תמיד הנה השם אלוקיך בה, מראשית השנה ודחרית שנה, נמשכים כל ההשפעות מהקדוש ברוך הוא בעצמו, ללא התלבשות בעין שרים. לכן צריכה להיות התפילה דרך ישראל דווקא. זאת אומרת, כל העולם יש לו כל מקום שר, מלאך, להשפעה עובר דרך המלאך. בארץ ישראל הקדוש ברוך הוא נותן משירות. ומעלתה זו של ארץ ישראל קיימת גם בחוץ לארץ. נוסף לכך שיחזיר פניו כנגד ארץ ישראל, במקום מנוחתו כבוד של נשיא הדור. במקום שהצדיק נמצא, זה בחינת ארץ ישראל. כמו שהרבי יסביר עוד רגע בהמשך השיחה, שזה אפילו יותר מארץ ישראל בזמן הגלות. כי ארץ ישראל בזמן הגלות, אז למרות שזה ארץ ישראל, יש שם עדיין מסך מסוים. ומכיוון שצדיק שהיה כולו שלם, אז הוא נמצא בארץ ישראל כמו בזמן הבית, אז צדיק במקום מנוחתו, שהוא בחינת ארץ ישראל של זמן שבית המקדש קיים, הוא יותר נעלה מארץ ישראל שבזמן הגלות. כי ארץ ישראל שבזמן הגלות עדיין אומרים מפני חטאינו גלינו מארצנו. אדם עומד ליד הכותל המערבי, הוא אומר מפני חטאינו גלינו מארצנו. אדם נמצא בירושלים בליל הסדר, אומר לשנה הבאה בירושלים. אני נמצא בירושלים. אבל מכיוון שהגלות נמצאת בארץ ישראל, כמו שכתוב באיגרת הרמב"ן, כל המקודש מחברו חרב מחברו, זאת אומרת עדיין גם בארץ ישראל לפי הקדושה הקליפה משתלטת גם שמה, אז לכן דווקא במקום שיש נשמה כזו, שחטא ואבון לא נמצא, לא שייך עניין של חטא ואבון, כי שמה זה קדושה מוחלטת, אז אם מחפשים מקום על דרך בית המקדש, בזמן שבית המקדש היה קיים, שבאותו מקום לא היה שייך עניין של חטא, זה אצל צדיק כזה שאצלו החטאים והגלות לא תופס מקום. כמו שכתוב על רבי שמעון בר יוחאי, שאצלו הבית לא נחרב. הוא היה כל הזמן בדרגה של בית המקדש. אז זאת אומרת, יוצא שמקום מנוחה של צדיק, שמבחינת נשמתו מאיר אצלו כמו שבזמן שבית המקדש היה קיים, זה לא רק יותר נעלה מחוץ לארץ, זה יותר נעלה גם מארץ ישראל בזמן הגלות. כי אם יש מקום בארץ ישראל ששייך עניין של חטא, אז זה כבר לא ארץ ישראל באמת, מבחינה רוחנית. זה ארץ ישראל בזמן הגלות. המקום שיש בעולם מקום שלא שייך עניין של חטא,
זה במקום כזה שהנשמה נמצאת בהתגלות מוחלטת. ומכיוון שבמקום מנוחתו שם יש השראה נפלאה מהיחידה שבנשמה של הצדיק, אז זה מקום על דרך ארץ ישראל בזמן שבית המקדש קיים. בפרק ח' אני אגיד בעל פה, הרב מביא פה עניין בעניין תומה. הגמרא אומרת שלעתיד לבוא כל המתים יקומו לתחייה. קודם יקומו המתים של ארץ ישראל ואחר כך המתים של חוץ לארץ. הגמרא אומרת שגם הנפטרים שבחוץ לארץ יש להם מחילות, כביכול שערים, מנהרה לארץ ישראל. ומכיוון שיש להם פתח לארץ ישראל, אז במקום מנוחתם כבוד, זה כמו בארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא עושה להם מחילות, והולכים על פי הפתח. יש דין בהלכה, שאם נמצא אדם נפטר באיזה מקום, ויש כמה פתחים, וחושבים לפתוח פתח אחד, אז הפתח הזה דרכו עובר את הטומאה. כל הפתחים האחרים שדרכם סגורים ולא חושבים לפתוח, אז הטומאה לא עובר דרכם. דין בטומאה. אז הרב אומר ככה, אם בנוגע לעניין של טומאה, אם אתה חושב לפתוח אותו, אז אתה אומר ברגע שחשבת לפתוח ופתחת, אז כל הטומאה עובר דרך הפתח הזה. מקום שהצדיק נמצא, יש פתח רוחני לארץ ישראל, כמו שאנחנו יודעים שמערת המכפלה זה פתח של גן עדן, והמקום שהצדיק נמצא זה פתח של ארץ ישראל, אז נמצא שדרך המקום הזה יש את ארץ ישראל בשלמותה. הוא בחינת ארץ ישראל, והמקום שהוא נמצא יש פתח לארץ ישראל, אז זה בחינת שער השמיים לארץ ישראל, איך שהיא הייתה בזמן שבית המקדש קיים. ואם בנוגע לעניינים בלתי רצויים, אנחנו אומרים שאם יש פתח של עניין שלילי, התומה עוברת דרך זה, אז אם יש פתח לעניין חיובי, פתח ששם פתח לארץ ישראל, שזה מקום כמו מערת המכפלה, והמקום שהנשיא נמצא, אז זה כבר עכשיו, יש לזה תעמלה של ארץ ישראל. בואו תראו בסוף פרק ח' השורה האחרונה. ואם הדברים אמורים במידת פורנות, במידה טובה מרובה במידת פורנות, על אחת כמה וכמה. אם המחשבה, עמוד 69, אם המחשבה והידיעה על דבר פתיחת הפתח לאחר זמן מהנה לעניין טומאה, על אחת כמה וכמה שמהנה לעניין טהרה וקדושה, כבנידון דידן, שהידיעה של העתיד לבוא יהיה פתח הקבר באמצעות מחילות לארץ ישראל, מהנה שגם אתה יחשבו המחילות פתוחות לקודש, תוכן קודש, ובמילא דינו של הקבר בפנימיותו כארץ ישראל, ונמצא שהתפילה בחוץ לארץ, במקום מנוחתו כבודו של צדיק ונשיא הדור שפתוח לארץ ישראל, יש בה מעלה לתפילה בארץ ישראל. פרק ת' יש להוסיף שהפתח לארץ ישראל שבמקום מנוחת כבודו של הצדיק ונשיא הדור, יש עילוי לגבי ארץ ישראל עצמה כפי שהיא בזמן הגלות. ובהקדמה, בנוגע להמשכת החיות לבני ישראל ישנו חילוק בזמן הבית לזמן הגלות. כפי שמבאר רבינו הזקן בגרת התשובה, בעניין אבון קראת רחמנה ליצלן שנחרד ונפסק חבל עמוד הבא עמוד 70, המשכה משם הוויה ברוך הוא, שבזמן הבית לא היו מקבלים חיות לגופם רק על ידי נפש האלוקית לבדה, מבחינת פנימיות השפע שמשפיע אינסוף על ידי שם הוויה ברוך הוא, השאין כמזמן הגלות. ומזה מובן גם בנוגע לארץ ישראל, שמעלתה לגבי חוץ לארץ בנוגע להמשכת החיות שלא על ידי התלבשות בעין שרים, היא בזמן הבית מה שאין כמזמן הגלות. כל המעלות שמדברים על ארץ ישראל זה הכל בזמן הבית. היום בארץ ישראל הגלות קשה מאוד, ועוד יותר מאשר בחוץ לארץ. ויתרה מזו, על פי המשל דנפילת החומה, אשר האבן שבראש החומה נופלת למרחוק יותר, ועוצמת הנפילה והמכה היא גדולה יותר, מובן שחורבן בית המקדש פעל שינוי וירידה בארץ ישראל, יותר מאשר בחוץ לארץ. ובפשטות, שהשינוי והירידה שגרם חורבן בית המקדש בארץ ישראל, ניכר בגלוי גם בגשמיות, שבזמן הבית היה בריבוי טוב גשמי ביותר, ארץ זבת חלב ודבש, מה שאין כבזמן הזה. לא זו בלבד שבזמן הזה הטוב הגשמי שבה אינו בשופי יותר, מאשר בחוץ לארץ, אלא אדרבה, שבארץ ישראל יש צורך בהשתדלות והגיעה יותר מאשר בחוץ לארץ. ובלשון הרמב״ם, באיגרת שכתב לבנו בעניין הארץ, רבה עזובה וגדל השיממון, וכללו של דבר כל המקודש מחברו חרב יותר מחברו, וירושלים יותר חרבה מן הכל. כך כותב הרמב״ן, באיגרת הרמב״ן שיש בסידורים. בית ארץ ישראל וירושלים, שם מורגש החורבן הרבה יותר. על דרך זה בנוגע לעניינים רוחניים, כדאית בספרים, שבארץ ישראל קשה להתנהג על פי תורה ומצוות כדווי יותר מאשר בחוץ לארץ.
כי נוסף על הוספת המצוות התלויות בארץ שאינן מחוץ לארץ, יש צורך בזהירות יתרה בכללות ההנהגה גם בשאר העניינים שאינם תלויים בארץ עד גודל מעלתה. כי ארץ ישראל זה פלטרין של מלך, ואנחנו רואים בפועל שיותר קשה בארץ ישראל, ראינו את זה גם אתמול שהיינו בחוץ לארץ, וראינו שיש דברים שיותר קל לפעול מבחינה רוחנית בחוץ לארץ, כי הקדושה לא כל כך חזקה, ולכן כוחות הקליפה לא כל כך עומדים נגד זה. כי מקום שיש קדושה בהתגלות, אז הכוחות הקליפה נמצאים יותר לשוב. איפה שהקדושה לא הייתה כל כך בהתגלות, אז גם הקליפה לא מנסה לשוב. אז דווקא בארץ ישראל, ששם זה תכלית הקדושה, אז שם הקליפה מנסה בכל הכוח לא לתת לעשות את הקדושה כמו שצריך. לכן הרבי לא נתן לאנשים לעלות לארץ ישראל סתם. הוא אמר, אם נולדת בחוץ לארץ, הסימן שעבודת השם יהיה לך יותר קל בחוץ לארץ. הוא אמר, שאלו שגרים בארץ ישראל זה נשמות מיוחדות שיכולים להתמודד גם עם הבעיות של ארץ ישראל בזמן הגלות. נשמות גבוהות שיכולים עם הבעיות שבארץ ישראל. זאת אומרת, הם נמצאים בפלטרין של מלך מצד אחד, מקום, ראשית כל מבחינה רוחנית נמצאים בפלטרין של מלך. אז שמו אותך בארמון המלך, חוץ לארץ זה לא ארמון המלך. אבל ארמון המלך שנכנסו לשם שואלים, אז אתה עוד יותר בבעיה. מכיוון שכל כך הכל מבולבל, שנראה לך שמצד אחד מדברים בעברית, מצד אחד יש אפשרות, מצד שני, אנחנו יודעים בפועל מה שקורה עם כל ההנהגה בארץ ישראל מבחינה רוחנית. לא צריך לדבר רק בשפחם של ישראל, אבל זה הרבה יותר קשה מאשר בחוץ לארץ, לפעול דברים מבחינת דת, מבחינת הרחבה. למה? מכיוון שנמצאים בארץ ישראל, מכיוון שנמצאים יהודים שיש להם בחירה חופשית, אז זה הרבה יותר קשה. בחוץ לארץ זה גויים, אין להם בחירה חופשית. אין להם בחירה חופשית, אז הקדוש ברוך הוא מנהל אותם איך שהוא רוצה. אבל איפה שיש בחירה חופשית, אפשר להסתיר על הרצון האלוקי. אז יהודי יכול להסתיר על הכוונה האלוקית הרבה יותר מאשר גוי. לגוי אין בחירה. גוי עושה מה שאומרים לו מלמעלה. אבל יהודי לא עושה מה שאומרים לו מלמעלה. יהודי יש לו בחירה, לגוי אין בחירה חופשית. אז איפה שיש גוי מנהלים את הדברים, אז הרבה יותר קל. איפה שיהודי מנהלים את הדברים, אז אנחנו רואים בפועל מה שקורה. רואים בפועל מה שקורה בלי להזכיר שום דבר, אבל רק שנזכרים במקום שיש בית דין הגדול, יש משהו אחר שמסתיר על כל דבר. וכל פרט ופרט יש כל כך הרבה הסתרים. לפעול איזה עניין רוחני של קדושה בארץ ישראל, זה... כן, אבל מכיוון שהקדושה בארץ ישראל הייתה יותר, אז הקליפה מנסה לשאוב יותר. חוץ לארץ בכלל לא היה אף פעם קדושה מספיק, לא היה, אבל אין התנגדות כל כך. היכולות של ארץ ישראל זה שלא בערך לחוץ לארץ. היכולות בארץ ישראל זה יכולות אינסופיות. אבל מכיוון שהיכולות כל כך, הקליפה כל כך הרבה מתנגדת. בחוץ לארץ אין כאילו יכולות, מצד שני הקליפה לא מפריעה. אז בפועל קורה לפעמים שבחוץ לארץ אפשר לגלות את הקדוש ברוך הוא יותר מאשר בארץ ישראל, כי מצד ההתנגדות של הקליפה היא הרבה יותר. זאת אומרת, בארמון המלך שנשבע בידי זרים, יותר קשה להרגיש את המלך משהו שאתה נמצא במקום שזה לא של המלך, אבל לא מפריעים לך להרגיש את המלך. זה הרמב"ן כותב, זה הרמב"ן שהוא מהראשונים, זה לא ציטוט מהרבה. זה הרמב"ן כתב לבנו שעלה לארץ ישראל. אמר לו, תדע שבארץ ישראל יהיה לך יותר קושי. יש להביא דוגמה לדבר בדיני התורה. כל העניינים שמשתקפים גם בדיני התורה, כל תלמיד חכם שנמצא רבב על בגדו חייב מיתה. שנאמר, כל מסנאי יאהבו מוות, אל תקרא מסנאי אלא מסנאי. על דרך זה בנידון דידן, שמצד גודל מעלתה של ארץ ישראל, שהאווירה טהור ומחכים, הרי גם עניין קל כמו רבב פוגם בחבל ההתקשרות. מכיוון שזה מקום כל כך נקי, אז כל פרט זה פגם. אמנם, כל האמור אודות הירידת זמן הגלות, אינו אלא ביחס עניינים הקשורים ושייכים לדרגות וסדר ההשתלשלות. ששם נוגע הפגם, דאבונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. שמצד זה נעשה החורבן והגלות, כולל גם שכינתה בגלותה, ומילא כל העניינים הדרושים לבני ישראל, הגשמיים והרוחניים, באים בקושי שלא דרך לגבי זמן הבית. אבל מצד העניינים שלמעלה מסדר השתלשל... אמן.
אמן. אמן יהי שמך ברוך. מזבוח. סיים את השיחה. סיים את השיחה. אמן. נסיים את השיחה. אבל מצד העניינים שלמעלה מסדר השתלשלות, מצד עצמות אינסוף ברוך הוא, ואצל בני ישראל מצד עצם הנפש, בעמוד י' פרק י', לא שייך העניין דבנותיכם היו מבדילים, כי אין לך דבר שיכול להבדיל חס ושלום בנקודת היהדות לעצמות אינסוף ברוך הוא. בוודאי שבזה לא שייך עניין של הלם ואסתר, על אחת כמה כמה חורבן חס ושלום. על דרך זה בנוגע לארץ ישראל, שבנוגע לעצם דה הארץ, הקשורה עם העצם דה אלוקות, לא שייך עניין של חורבן חס ושלום. שעניין זה הוא מצד העצם מלבד. יש צורך בהשתדלות והגיעה, שיומשך בגילוי ממש ובפועל ממש בחיי היומיום. זאת אומרת, הנקודה העצמית של ארץ ישראל, שזה זמן הבית, ששם הגלות לא יכולה לפעול שום דבר, זה עדיין נשאר. החלק הגלוי לא נמצא, הקדושה של ארץ ישראל היא קדושה עצמית. והנקודה האלוקית נמצאת, אבל האלם ואסתר מחוסה מצד. אז הנקודה העצמית נמצאת. כשיהודי בא לנשיא הדור שאצלו ארץ ישראל מאיר, אז הוא יכול כרגע להיות בארץ ישראל שזה נמצא בזמן הבית. י' א', על זה בא העזר והסיוע של צדיק ונשיא הדור. ידוע שלפני הנשמות הגבוהות לא נחרב הבית כלל. ככה כותב אדמור הזקן. היינו שם, מעמד הוא מצב שמצד העצם ששם לא שייך רובם כנל, נמשך ומאיר אצלם גם בדרגת הגילויים, בכל כוחות הנפש ובכל רמח איברים ושסה גידים. מכיוון שאצל הצדיק לא שייך עניין של חורבן, ניכרת אצלו בגילוי גם מעלתה העצמית ארץ ישראל. היינו שבמקום ששם מנוחתו כבוד, שגם ביותו בחוץ לארץ דינו כארץ ישראל, מצד המחילות שפתחן פתוח לקודש, יש מעלה גם לגבי ארץ ישראל כפי שהיא לאחר החורבן. כיוון שבו ניכר בגילוי מעלתה של ארץ ישראל כפי שמצד העצם למעלה מהחורבן. במקום הזה, בחוץ לארץ, מכיוון ששם זה נשמה שהחורבן לא נמצאת, שם נמצאים בעצם של האלוקות, אז שם זה ארץ ישראל כמו, אז לא נסענו מארץ ישראל, הגענו לארץ ישראל. נסענו מארץ ישראל שבזמן הגלות לארץ ישראל שבזמן הבית. כי במקום שצדיק שלא פגם נמצא, השם הזה ארץ ישראל על דרך זמן הבית. על פי זה נתווסף עילוי גדול ביותר בעניין ההשתתחות בנוגע לתפילה. בזמן הזה שירדה מעלתה של ארץ ישראל מצד החורבן. הנה כאשר יהודי רוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא תפילה שבדוגמת התפילה בארץ ישראל בזמן הבית, יהודי רוצה להתפלל את תפילה כמו בזמן הבית, במקום שלמעלה משליטת העין שרים, תפילה באופן שעצם הנפש מתקשרת עם העצם דה הקדוש ברוך הוא ללא ממוצעים, יהיו לך לבטך ואין לזרים איתך, אזי המקום לתפילה כזו הוא על הציון של צדיק ונשיא הדור, שכן מקום זה לא זו בלבד שדינו כארץ ישראל, אלא יש בו המעלה דארץ ישראל כפי שהיא בזמן הבית. צריך לקרוא את זה עוד פעם. אם יהודי רוצה היום להתפלל תפילה אחת, כמו שהתפללו בארץ ישראל בבית המקדש, במקום שהעין שרים לא שולטים, במקום שהקדוש ברוך הוא נותן את השפע באופן ישיר, חוץ לארץ תמיד היה עין שרים, כל השפע עובר דרך שרים, דרך מלאכים. המקום היחיד שהקדוש ברוך הוא מנהל לבד ללא שרים, זה בארץ ישראל. אבל זה מתי שבית המקדש קיים, שרואים את האלוקות בגלוי, בזמן הגלות, אז גם ארץ ישראל זה מכוסה. איפה יש מקום כזה שהשרים לא שולטים, המלאכים שלמעלה,
היהודי יכול לעורר את עצם הנשמה שלו, ולהתחבר עם עצם הנשמה של הצדיק, שהוא נמצא תמיד במקום הזה של ארץ ישראל בזמן הבית, מתי שמתפעלים תפילה על הציון של צדיק ונשיא הדור. שזה לא רק כמו ארץ ישראל מצד הפתח לארץ ישראל, אלא זה ארץ ישראל כמו בזמן הבית. ומובן שתפילה במקום כזה, יש בה סגולה נוספת שהתקיימו כל הבקשות שבתפילה, כל המצטרך לו. כולל ובמיוחד בנוגע להמשכת העצם בגילויים, שמבחינת החוכמה שבה מתלבש אור אינסוף ברוך הוא, יומשך והתפשט בכל כוחות הנפש ועברי הגוף בחיי היומיום, במחשבה, דיבור ומעשה בפועל, בפרט בנוגע לקיום השליחות שנשיא הדור מסר לכל אחד ואחת מאיתנו, שיומשך כל זה ללא עולמות והסתרים, בהצלחה מופלגה בגשמיות וברוחניות גם יחד. יש שם, השיחה הזאת יש קלטת, רואים שהרב מדבר, זה הרב בוכה המון בשיחה הזאת, מאוד מעניין את כל ההתרגשות שהרב דיבר על זה על המעלה. אחרי שלומדים את השיחה הזאת קצת וחושבים על זה, אפשר להבין למה הרב היה פעמיים בשבוע בא לפה להתפלל, הרב לא היה אוכל באותו יום, הוא גם אמר לחסידים שמתי שהולכים לציון, אז מי שיכול הוא בריא, לשתות כן, אבל לא לאכול עד שחוזרים, כי זה התחברות עם דבר הכי קדוש שיכול להיות. הרב עמד פה שעות וזה שער השמיים. שאנחנו זוכים להגיע לפה היום, בין פסח שני ל"ג בעומר, וביום שהרב היה נוסע, הרב היה נוסע יום חמישי כל שבוע, והיה נוסע תתוו בחודש, כל חודש בתתוו בחודש, כתוב בזוהר וקבלה, שמתי שהלבנה נמצאת במילואה, אז זה זמן שזה עת רצון ביתר שאת, כי עם ישראל נמצאים במצב של שלמות, זה זכות נפלאה ביותר. הדבר שצריכים לזכור, שכמובן צריך לבקש על הכל, צריך לבקש על העניינים הרוחניים והעניינים הגשמיים, צריך לבקש על כלל ישראל, צריך לבקש על הגאולה, גם אדם פרטי צריך לבקש על הגאולה, כי אחרי שאנחנו לומדים פה מה זה ארץ ישראל, ומבינים מה הבעיה שבארץ ישראל היום, הרבי לא רוצה להאריך בזה כי צריך לדבר רק בשבחם של ישראל, אז מבינים על מה צריך לבקש בעיקר. וצריך לבקש על העניין הכללי, ושכל אחד מבקש שזה תופס מקום. שיהודי מבקש על הגאולה לעם ישראל, הרי מי נמצא בגלות? הקדוש ברוך הוא נמצא בגלות. אנחנו נמצאים בגלות, הוא נמצא בגלות. אנחנו למדנו בתניה שהוא מחיה את הכל, והוא מהווה את הכל, ואנחנו חלק ממנו, ועם ישראל זה עם הנבחר, אנחנו לא רואים את זה בגלוי, אנחנו יודעים כמה קשיים וכמה עלמות וכמה מסכים יש על זה. אז מצד אחד אומרים, הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, ואין מקום שהוא לא נמצא, ומי אני חלק אלוקה ממעל. יש לי שליחות אלוקית כל רגע בעולם. מצד שני, כל אחד מאיתנו יודע שקשה מאוד לחיות עם זה ביום יום, ולראות את העולם היפה ולהכיר בכל זה את העניין האלוקי. אז מי נמצא הכי הרבה בגלות? זה הקדוש ברוך הוא, זה בעיה שלו, כביכול. אז שיהודי בא לבקש מצדיק, זה הרי מה פה שמבקשים מצדיק? אנחנו לא מבקשים ממנו. מבקשים ממנו שיבקש מהשם. הוא ממוצע לחבר אותנו, כמו שמשה רבינו אמר על עצמו, אנוכי עומד ביניכם ובין השם להגיד את דבר השם. הצדיק, מכיוון שזה נשמה שהיא כל כולה מחוברת להשם, אז אפשר על ידי זה הרבה יותר להתחבר. יהודי כתב לרבה שהאם מתי שהוא בא להתפלל אצל הצדיק, האם הכוונה הוא מתפלל לצדיק? איך עולה בדעתך דבר כזה? הצדיק ברוב הצדקות שלו וברוב גדולת נשמתו, הוא ממליץ טוב על הבקשות שלך, ומכיוון שאתה פרט מנשמת הצדיק, אז זה כמו שהאיברים מתחברים לראש. אז יש זמן שהאיברים מתחברים לראש, והראש מחבר אותנו להשם. זאת אומרת, כל נשמה של צדיק ונשיא של דור הוא נשמה של ראש. ואנחנו איברים, אז האיבר צריך להיות קשוב, מחובר. אנחנו יודעים בבריאות הגוף, כמה שהאיברים יותר מחוברים לראש והדם זורם טוב, אז זה גוף בריא. כשיש חסימות, אז חסימות מאוד מפריעות. אז ההתחברות לצדיק, הכוונה לומר, אני מתחבר לראש והמוח של הנשמה שלי, שהיא מחברת אותי להשם. כמו שהיה במתן תורה, הקדוש ברוך הוא לא דיבר איתנו ישירות. שהוא דיבר איתנו ישירות, פרחה נשמתן. הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יעבור דרך צדיקים, זה מה שלומדים בתניה, ולדופקה בו. אז הגמרא שואלת, אפשר להידבק בהשם? וכי אפשר להידבק בשכינה? הקדוש ברוך הוא אש, איך אפשר להידבק? אומרים חז"ל שאתה דבק בתלמיד חכם, בצדיק אמיתי, אז אתה דבק בשכינה. הגמרא אומרת, את השם אלוקיך תירא, מה זה את? כל מקום שכתוב את זה לרבות, זה לרבות תלמידי חכמים. תלמיד חכם אמיתי זה לא הכוונה אדם שלמד, הכוונה שיהודי כל הזמן מחובר לחוכמה האלוקית, כל הזמן נמצא בדביקות בהשם.
אז שמתחברים לצדיק וכותבים, אז הפתק הזה שכותבים עכשיו, צריך לבקש על הכל, לבקש על עם ישראל, לבקש על השליחות הרוחנית שלנו בתור הורים, בתור יהודים שצריכים להאיר את העולם, ונבקש על הדברים הגשמיים, כי ליהודי שחסר משהו בגשמיות, אז הוא לא יכול לעשות את השליחות האלוקית. אבל כל אחד מאיתנו הרי יש לה את השליחות בבית, במקום שנמצאת, אז הבקשות צריכות להיות רוחניות, אלוקיות וגשמיות, כי אצל יהודי שהוא חסיד, הוא עובד השם, אז צריך שכל בקשה גשמית תהיה קשורה עם העניין האלוקי. שיהיה לי בריאות, ושיהיה לי פרנסה, ושיהיה לי בית טוב, ושיהיה לי הרחבה, שלא יהיה לי קשיים עם המשפחה, ושיהיה לי... אז יהיה לי יותר קל לעבוד את השם בשמחה. אז כל הדברים האלו זה מטרה אחת, שאני אוכל לעשות את השליחות שלי בשמחה ובתולה. מה השליחות שלי? לאכול, לשתות, לטייל, לעבדי, להתפלל, לחנך תלין, זה הכל חלק מהשליחות. כמו שאמרנו בתחילת הדברים, המעלה של הרבה זה נשמה בגוף. נשמות בלי גופים יש בגן עדן. הקדוש ברוך הוא צריך אותנו, זה להכיר שיהודי הוא שליח של השם נשמה בגוף. כל פרט שהשם עשה, שאנחנו צריכים את זה בעולם הזה, כל צורכי האדם זה חלק משליחות אלוקית. ברגע שיהודי חי עם זה, אז הוא אומר, רגע, אני בשליחות אלוקית. ממי אני אבקש? מהקדוש ברוך הוא שיעזור לי לעשות את השליחות. אבל הצדיק, מכיוון שהוא מייצג את זה והוא סמל של זה, אז הוא נותן לי את הכוחות ונגיד קדיש. אמן. אמן. אמן יש מירה בום ואוח מייס בוח. אמן. אמן. ברוך הלכת. בעזרת השם, מי שעוד לא התפללה, תתפלל. לא צריך למהר. לא צריך למהר, יש זמן מספיק. עדיף להיכנס בניחותה לאט לאט, עם הכנה נכונה, ויש את כל הזמן שבעולם. כתוב על הפתק כל מה שרוצים, לבקש. את הפתק הזה קוראים בפנים. יש ספר שנקרא מענה לשון. יש בכניסה שם, אתם תראו. אחרי שנכנסים, חולצים את הנעליים, אפשר לקחת פה נעלי בד. ונכנסים שם, בני הנה לי בעד ככה, מנהג הרבי עיני ככה, וככה היה נהוג אצל הצדיקים. ויש קטע במענה לשון, שמדליקים נר בהתחלה, יש כניסה להדליק נר, אומרים, הרי אני מדליק את הנר, שם הנוסח שאומרים בתוך המענה לשון, אחר כך יש שם כמה קטעים, שני דפים שאומרים במענה לשון, ואז יש מקום שכתוב כאן, יקרא את הפדיון נפש. פדיון נפש זה מה שכותבים, פדיון נפש מתחילים, אנא לעורר רחמים, עבורי, השם שלי בן שם האמא, עבור משפחתי, ואז כותבים מה שרוצים. ואז קוראים את זה בעיניים, בפה, ואחרי שקוראים, קוראים את זה עם עין, ושמים על הציון. הרבי אמר שמתי שקוראים את זה, אז מקשיבים לזה. שקוראים את זה, הפשט שלוקחים את זה למעלה, ככה שורפים את הכל, זה עולה בלהב השמיימה. הרבי עצמו היה מוציא כל פתק, היה קורא כל פתק, ואחר כך קורא ושם על הציון. ובאותם רגעים צריך להתייחד, אני כרגע נמצא עם הנשמה שלי, בהתגלות הכי גדולה, אני נמצא עם הנשמה של הצדיק, שהיא נמצאת פה בתכלית הגילוי. כל המחשבות שחושבים באותם רגעים, כל הבקשות וכל התפילות, זה מגיע למקום הכי מרומם והכי טהור והכי קדוש. מכיוון שאנחנו נוסעים בתור קבוצה, אז הכנתי פדיון נפש כללי, שחוץ ממה שכל אחד יכתוב לעצמו, כן, כן. שכותבים גם... את יכולה לכתוב קודם את הבקשות, ואחר כך, אחרי שכתבת את הבקשות, את מצרפת עוד פתק. אני רוצה לכתוב כמה דברים שעשיתי, או שאני עושה, או שאני הייתי רוצה לעשות, שזה יהיה בתור כלי לברכה. אז בהתחלה לכתוב את הבקשות, ואחר כך, או הפוך, אפשר לכתוב קודם מה שאני עושה. כתוב, אני באתי מהמקום הזה וזה, אני בעלי כך וכך וכולי, אנחנו משתדלים כך וכך, לכתוב את הילדים. אחר כך לכתוב את הבקשות, אבל שיהיה מצורף לבקשות גם דף של עשייה. אני אספר מה אני עושה, איפה אני עובדת, מה אני... דברים החשובים שאני רוצה לספר, אם יש לי איזה בעיה מסוימת פרטית, אני כותבת. אבל להצטרף, זה נקרא דוח ובקשת ברכה. אז זה, לשים שם. אם ביקשו ממך לקרוא, אז תקראי את זה בעבר. יש כאלו שמבקשים רק לשים על הציון. כל אחד, לקרוא ולשים. לקרוא. כן, כן, לפני ש... תכתבי פה? כן, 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 כן. מה אומרים?
כל חמשת העניינים, זאת אומרת, הרי אנחנו מתחברים עם הנשמה של הצדיק, נפש רוח, נשמה חיה יחידה. אז אדם, נפש זה עשייה. אני מתכונן במעשה, נתתי צדקה. רוח זה רגש. אני מנסה לחשוב על הצדיק, לנגן ניגון שיעורר את הרגש שלי. נשמה זה חלק מחשבתי. אני לומד איזה עניין מתורת הצדיק ואני חושב על זה. חיה יחידה זה רצון ותענוג. זאת אומרת, אני הייתי רוצה להיות קשור עם הנשמה של הצדיק, והייתי רוצה שיהיה לי איזה עונג להתחבר איתו. אז נפש, רוח, נשמה, הכנה במשהו מעשי, משהו רגשי, משהו מוחי, זה נשמתי, נשמה, זה מוח, ואחר כך גם רצון ותענוג. אז החמש הבחינות האלו, לכל אחד מאיתנו יש בנשמה, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. לפעמים אנחנו משתמשים בחיים רק בחלק המעשי, לפעמים משתמשים בחלק הרגשי. פה מכיוון שהולכים לנשמה של צדיק שמאיר יחידה, אדם צריך לאסוף את כל הכוחות שלו, כבר להגיד אני עם כל הכוחות שלי רוצה עכשיו להתחבר לנשמה של הצדיק. אחרי שנמצאים בפנים וקוראים ומבקשים, מסיימים את המענה לשון, אפשר לקרוא תהילים, שיוצאים מול האוהל, ממש בחוץ יש את הציון של הרבנית של הרבי, הרבנית חיה מושקה, ולידה יש את הרבנית של הרבי הרייץ, הרבנית נחמה דינה, ולידה אמא שלה, הרבנית שטרנה שרה, אשתו של הרב רשב, נמצאות שלוש, אחד ליד השנייה, ממש מול האוהל, במרחק של 3 מטר, צד, אתם תראו, יש הרבנית חנה, אמא של הרבי שנמצאת שם גם, כולם נמצאים באותו שורה, אז אחרי שהרב הרייץ והרבי נמצאים אחד ליד השני, מחוץ לאוהל ממש יוצאים, מולם נמצאים שלושת הרבניות, רבנית חיה מושקה, רבנית נחמה דינה ורבנית שטרנה שרה, ושתי מטר בצד שמאל יש אמא של הרבי הרבנית חנה. כל האוהל מוקף חסידים גדולים, אבל דבר ראשון זה הולכים לרבי, הרבי הרייץ שנמצא איתו ביחד, והרבניות. פן הכללי, אני הכנתי פן, אז כל אחד תקרא את הפן, וכל אחד, אנחנו מציעים אותו קבוצה, יש כוח הרבים. שכל אחד תציין שבאנו כולנו ביחד, אנחנו נציגים של כל המשפחות ומבקשים בשביל כולם.